איך היא צוחקת בהזמנה, זה לא יאומן. שלום, מעיין לאור! שלום, מעיין ארדבו, אתה רק מסתכל עליי, אני צוחקת. ומה זה החולצה הזאת? מה זה מילאן? מה זה... אמא שלך מילאן! מה, אמא שלך מילאן? מה אתה בן 14 שאתה בא לי עם חולצה סינתטית? יאללה, ומה קרה עם ברצלונה? כי אתמול הכלבים מריאל, עוד פעם הם ניצחו בדקה 90, זה הרגיז אותי. תגיד לי, מה, אתה מתעקש להיות במחנה של הלוזרים, תמיד כאילו, אין, אתה כאילו רוצה להפסיד כל הזמן? ברצלונה, אנחנו קבוצה עם היסטוריה, עם עבר. יאללה. אני אשלח את המייל שלך למועדון האוהדים. אבל אל תשכח יאו, כן? יאו. יאללה, עם ישראל חי. איזה חי, מה חי, חי. עם ישראל, עם ישראל, עם ישראל חי. עוד אבינו, עוד אבינו, עוד אבינו חי. 15 פרקים. ברצף. ברצף. לא, חוץ זה, היה לנו שתי הפסקות, היו שתי הפסקות. אחת הארוכות. וואו, מה, תקשיב, אנחנו אחת המערכות יחסים המחייבות שיש לי בחיים, נשמה, אני לא יודעת אם אתה יודע את זה, אבל אני לא... אני ראיתי אותך בחוץ. כן. או מסתובבת פה, אנחנו באיחור, אנחנו באנו לא מוכנים. כן, על הפנים. ואת, במקום לשבת איתי וכאילו להבין מה אנחנו הולכים לעשות פה, את מראה את התמונות של הילדה שלה לכולם. כולם יגידו לך שהם מתלהבים. א', לא נכון, אי אפשר לא להתלהב שרואים את הדבר הזה, דבר ראשון. זה נכון, זה נכון. דבר שהיא פשוט, היא מתחילה להגיב וזה, אתה יודע, ככה, היא ממש נותנת לי תגובות, כאילו השבוע אני באה, אני מסתכלת עליה, אני אומרת לה, אללי, את יודעת פעם, אמא שלך הייתה רזה, והיום היא שמנמנה, והיא נקרעת מצחוק. אבל את לא שמנמנה, כפרה. בסדר, לא משנה, הכל יחסית, וגם זה בסדר, אני יפה על עצמי, הכל טוב. בתקופה הזאת של ההומור, עכשיו התעסקת עם כל בעיות דימוי גוף. אין, חבל. אני לא אמרתי שזה משהו רע, אני לא אמרתי שזה משהו, אני מקבל את עצמי, הכל טוב. אי אפשר כבר, כאילו, צריך להיזהר פה. צריך להיזהר, אתה שמעת מה סיינפלד אמר? לא, מה הוא אמר? וואו, זה היה, אני חולה על האיש הזה, הוא פשוט כאילו... אנחנו מוקדם מדי לפינת הקראש, וגם סיינפלד בן 70. סבבה, אני בסדר, קודם כל לאהבה אין גיל, אוקיי? לאהבה אין גיל, וסיינפלד בכלל אין לו גיל, והוא התראיין איפשהו, אני לא זוכרת איפה, והוא אמר, פעם היית חוזר הביתה בערב, ואומר, יש היום בערב מש, יש היום בערב צ'ירס, יש היום בערב, אתה יודע, היה סדרות בערב, שכיף לך, שחיכית להם, היום אין את זה. למה? כי הוא אמר שהרדיקל לפט וה-PC, הפוליטיקלי קורקט, רצחו את זה. שבדיחה שלך עוברת 5 אנשים שצריכים לבקר אותה ולהגיד לך, לא, פה אתה פוגע בזה, פה אתה פוגע בזה, פה אתה פוגע בזה. אצלנו אנחנו פשוט פוגעים, ואז אנחנו מאבדים זה, אנחנו לא מעבירים את זה בצורה. ואז כאילו איבדתם אותי. אני באופן כללי... לא, אני לא אמרתי שום דבר רע, אני מדברת על עצמי, על התהליכים שאני עוברת, הכל טוב, הכל טוב. כל עוד את לא צוחקת על טבעונים, את תשרדי. פה, אתה אומר, טבעונים? כן, אתה יכולה ללכת קצת פה בדיחה על שמנים, פה בדיחה על שמאלנים, רק, אני אומר לך טיפ ממני, כאילו, עופר כסיף. טבעונים ירצחו אותך. אל תגיעי לטבעונים, זה קו אדום. אני לא נוגעת. ראית, אפילו לא ספרנו בדיחה פה עכשיו, כי זה מפחיד. תעשה לנו מוזיקה דיימה כזאת. טבעונים. אנחנו תכף נדבר על זה, אנחנו אמורים להצחיק פה בשבוע באמת, שהוא חתיכת פרק 15, אנחנו צריכים באמת שתעשו לנו פולו ושתעשו לנו סאבסקרייב, אנחנו לא סתם אומרים את זה, זה מעלה לנו את ההאזנות. נכון, זה מעלה, תדרגו, מה אכפת לכם, תלחצו על 5 כוכבים. כן, זה מעביר אותנו לקהלים חדשים, נכון, אתם לא רוצים להפיץ את כל הטוב הזה. בואי ננסה להצחיק לי, אני טוב, יאללה, נדבר על זה. וואי, כן, באמת, האמת ששבוע קשה מאוד, וקשה מאוד להצחיק בשבוע הזה. אבל אנחנו נעשה את המיטב. שבוע גיהנום. ברור, יום השואה, משואה לשואה. תקומה? משואה לשואה. איפה התקומה? כך, כן, לא, האמת שזה ממש משואה לשואה, כל יום שואה. התחלנו את השבוע ביום השואה. זה לא כל יום שואה, אתה לא יכול להגיד את זה כל יום השואה. אני הייתי השבוע בשער בגין, יחד עם משפחות החטופים. יש איזה דיכאון, יש אוויר כזה, אוויר עומד באוויר. ודיברנו על זה בדרך לפה, כאילו של... שנדבר עכשיו על בן גולדברג והנגיעה החמה שלו? עוד לא? נגיע. אוקיי. אבל דיברנו על זה בדרך, שכאילו, איכשהו נוצר, התחלנו את הפודקאסט, לא ידענו בדיוק מה יצא, אבל כאילו נוצר סיטואציה שאנחנו כאילו באים לעשות לאנשים הקלה. קומיק רליף, כן. כן, הקלה ממכאובי ויש מכאובים, ברוך השם, אוף.
וזה נהיה יותר ויותר קשה. כן, זה מאוד קשה, ממש. אני לא ראיתי שום טלוויזיה ושום טקס רשמי ביום השואה הזה. ברור, מי ראה, מה... אבל אבאלה דיבר אבאלה. היקף הקטל בשואה הוא בלתי נתפס. אנחנו יודעים, דרך אגב. 5,007 בנובמבר. 5,007 בנובמבר? אבל לקח לו, הוא כאילו חישב תוך כדי, אתה יודע, הוא מהגאונים המתמטיים האלה של כאילו 5,000. הוא טעה בחודש, אנחנו היינו באוקטובר. כן, אוקטובר, נובמבר, טומטו. אבל בכלל, מה זה לשים על המשקל את ה... זה כאילו, יום כיפור זה 400 ט"ו בשבט. לא, יום כיפור זה 659 באב. לא, מה פתאום, תשעה באב הוא חזק. תשעה באב הוא חזק. כן. לא, זה כאילו... זה 4-9 באב. ממש חזק. אפשר גם כאילו, יודע, עוד כיוונים. אני אומרת, 7,000, מגי טביבי זה קרן מרציאנו אחת. לא, נראה לי שמשהו כמו 6,100 נווה דרומי. כן. זה דנה וייס אחת. אבל... לא, אני אומרת, 150,000. אלמוג כהן זה גולדפוס אחד. הופה גולדפוס, מוזיקת קראש. יואו, אתם שתדעו לכם שאנחנו שבוע שעבר בדיוק אחרי הפרק, שנייה אחרי הפרק. לא, שנייה אחרי הפרק, אחר הצהריים, היה את המינויים החדשים. נכון. ותקשיב, לא, וואו, קודם כל הוא פאקינג פוטוגני. אוקיי, מוזיקה. אני יודעת... הכל עכשיו הוא... אני יודעת שהוא באמת, בסדר, הוא לא... אני לא נכנסת לזה שכאילו... בסדר, נשוי, 4 ילדים וזה, אני לא נכנסת לזה, כי הוא דמות ציבורית, כאילו, לא משנה, הוא מפקד, הוא כאילו תת-אלוף, אבל באמת, חבר'ה, צה"ל, אנחנו צריכים עוד כאלה, אנחנו רוצות להימשך אליהם, אוקיי? עוד כאלה. או שהוא יביא לך 3,000 אלמוג כהן במקום, זה הכל... לא, שמאלה, די, תרחמו עלינו, בנות ישראל צריכות אור בקצה המנהרה. עוד גולדפוס. אז כן, אז הוא עלה ביום השואה, תכף נגיע לעצמאות, אבל קרו עוד דברים ביום השואה, התפלפ בחזקת... אתה לא יכול להגיד המתפלפ, בלי להגיד מי המתפלפ, יש כל כך הרבה מתפלפים. לא, שהמתפלפ הראשי. המתפלפ הראשי? אני אמרתי היום שלראשונה, שהשנה, לצערי, אני אומר את זה בצער, אני מבין סוף סוף איך קרה במהלך ההיסטוריה שהיו קאפואים, והיו מוסרים, והיו שטינקרים, ואיך שרפו את האסמים, ואיך באינקוויזיציה היו מומרים, ואיך בגטו ורשה. וגם, אנחנו מנסים לא לשמוע אותו, כי זה מה שהוא רוצה, הוא רוצה שנעשה לו עידוד. כן, הוא רוצה שנעדד אותו, ואנחנו מעדדים אותו. נכון. אנחנו קאפואים. אנחנו משתפי פעולה. אבל לא, ינוני, אתה טועה, חיים שלי, אתה טועה. קאפו זה אחד שמשתף פעולה עם השלטון. נכון. עם השלטון הוא משתף פעולה. כדי להתאמר בנתינים, על מנת לזכות ברווח אישי. אז אני לא יודעת, אני יכולה לזרוק... אסור להשוות. אבל אני יכולה לזרוק כמה שמות של אנשים שמתאמרים. עכשיו אני עדיין לא מדברת, כאילו בלי קשר, עכשיו אני עדיין לא מדברת על מאיר סוויסה ובן גול. לא, נגיע אליו. נגיע אליהם, אוקיי, סבבה, בסדר, אני שומרת. אבל, למה אנחנו מעלים אותו? למה אני מעלה אותו? רגע, מה את עושה? שנייה. אבל אני רוצה לספר משהו. שנייה. תראה, באמצע הזה. שנייה. אוקיי, תעשה מוזיקת מעלי. היה קקיטו. מעיין בטלפון. נו, תמשיך. חזרת? כן. עשית צ'אט? מה עשית? לא, קיבלתי עדכון. קיבלת משהו בפייסבוק? לא, קיבלתי עדכון. עזוב אותך, נו, אני מסתכלת דברים חשובים. אני יודע. אנחנו באזוטריה, אבל תקשיבי, מה הסיפור עם הזה? ינון מגל אומר קאפואים. כי הוא יודע שכל פעם שהוא מתרגר את האומה, הוא מקבל עוד רייטינג ומקבל עוד כסף. עכשיו, זה שהוא משדר בפאקינג 14 שלו, שיהיה בריא, אנחנו אין לנו שליטה על זה. אני שואל באמת שאלה בסיסית, איך יכול להיות שתחנת רדיו כמו 103 FM נותנת לאיש הזה מדי פאקינג בוקר, במה, כדי למכור פרסומת לביסלי. מצד שני, אתה יודע, כל הזמן תוקפים את בן כספית, שכאילו, מה אתה משתף איתו פעולה, אבל, תשמע, מישהו צריך לעמוד שם בפרץ. מישהו צריך כאילו לתת קונטרה ליצור הזה. והוא עושה את זה מעולה. כן, לא, אני מסתכל על בעלי הבית, לא מסתכל על מי יושב ומי משדר איתו. זה בן אדם שלא צריך לעבוד בתחנה ציבורית בישראל. אבל בואי נעזוב שנייה את השואה, כי אנחנו מגיעים ליום העצמאות. חגיגות
שנה מדהימה למדינה. כן, אין עצמאות בלי חטופים, אבל לא משנה. כן. ואין עצמאות, כאילו מי... לא יודעת, כמה עקורים גם יש שאין להם עצמאות כרגע פה במדינה? יותר מ-200,000. יותר מ-200,000, כן. כן, אבל אנחנו בהתחלה... בואו נחגוג, בואו נשים את הזה של הסוסים ונחגוג. הפרשים, הפרשים. של הפרשים. אז אנחנו החלטנו השנה לא לעשות ספיישל יום העצמאות. נכון, אנחנו החלטנו לא לעשות. כי מה? כי איזה ספיישל? אין ספיישל, אין שום דבר ספיישל. זה בסדר גם להיות עצובים. זה בסדר, לא צריך כל הזמן לפמפם שלא, לא להראות להם, לא להראות להם. אני אין לי מסיבות, אין לי על האש, אין לי כלום. שום דבר, לא מסיבות, לא עניינים, לא רוצה, לא מדליקה את הטלוויזיה בטקס המסורות, תודה רבה. רגע, הגעת המסורות מקדם מדי, יש לי משהו להגיד לך לפני זה. אוקיי, בסדר, תגיד. אני חושב שצריך להקרין את גבעת חלפון. במקום הטקס. בלופ. אני חושב שב-1976, אסי דיין כבר פיצח, אמר הכל, גבעת חלפון זה מדינת ישראל. ולמה נזכרתי בזה השבוע? אתה יודע מי מיקי קם? מי מיקי קם? טלי גוטליב. הכי כאילו, לא? מה? המנהיג צועק בולה בולה, לא מחובר למציאות. כן. הכל פרסה, והשבוע נזכרתי בסרג'ו זורק את הרימון. את זוכרת את סרג'ו? וצועק, בטח, מה זה? תחי מדינת ישראל. וכל הכבוד לצה"ל. ומי הסרג'ו של ימינו? מי הסרג'ו? מבחינתך? מאיר סוויסה. מאיר סוויסה. רק שתדעו שרב פקד מאיר סוויסה, אתם זוכרים שהם רדפו אחריו, הוא זרק את הרימון, והוא פינה שם בקפלן, הוא העז לפרק אותם. אז השוטר שזרק רימון בהפגנות השמאל, מונה למפקד תחנה בתל אביב, יישר כוח בן גביר, יפה מאוד. יום עצמאות שמח. יום עצמאות שמח, בואו נזרוק רימונים על אנשים. כן, חברים, מאיר סוויסה, רב פקד או whatever it is, מונה למפקד תחנת משטרה כהוקרה. שנייה אחרי שבני סלע מונה ליושב ראש נעמת, כן? זה ממש קרה במקביל. שנייה אחרי שאיתמר בן גביר מונה לראש הרלב"ד. במלחמה בתאונות הדרכים. כי זה מה שקורה פה. כי זה מה שקורה פה, חברים. מפקד תחנת תל אביב, דרום תל אביב, ומאיר סוויסה, קבלו אותו, זורק רימונים על האזרחים. תחי מדינת ישראל, זה יש שם הפרק שלנו, כהוקרה למאיר סוויסה. אבל אתה חושב שכשבאמת, בעזרת השם וכל הצדיקים, כשהשלטון פה יתחלף, ואנחנו נזכה פה להנהגה ראויה, ולאנשים שיהיו בעמדות מפתח, אנשים ראויים, וזה יקרה, באמת, זה יקרה. כשזה יקרה, אז מאיר סוויסה יעוף לנו מהחיים? לא בא לי להיות רציני מדי, אבל הפולנים, אחרי 8 שנים, הצליחו להפוך את העגלה, וזה מאוד קשה להפוך חזרה למקום נורמלי, זה מסובך. אז מה אתה אומר? אתה לא נותן לי שביב של תקווה. בטח אני נותן לך, יש טקס מסורת כפרה. אני לא נותן לך תקווה? כן. אז מירי נותנת לך תקווה. והשנה האחריות היא באמת גדולה יותר. יש הרבה רגישות. כל החלטה שמתקבלת, יש כאלה שחושבים שצריך לעשות אחרת. ואני מבינה את הכאב, אני מבינה את האובדן, אני מבינה את חוסר האמון, אני מבינה את האכזבה, אני מבינה גם את אלה שבאים ונפגשים איתי ואומרים לי שלא צריך לקיים את זה. מי נפגש איתך? את מפחדת לצאת מהבית. מה זה מפחדת לצאת מהבית? יוצאת להצטלם למגזין, סוקלים אותה באבנים. לא יאומן. עכשיו, את המוזיקה הזאת, הדרמטית הזאת, זה היא העלתה. אבל מה קורה? לא, בוא נדבר רגע, בוא נפנה רגע לאנשי הסושיאל של מירי. מירי רגב? מה קורה איתכם, חברים? כאילו, אתם לא מחוברים למה שקורה במדינה, מה זה המוזיקה הזאת? אנחנו לא בבנייני בסר, כאילו במעלית, שעכשיו אתם... איפה זה בנייני בסר? מגדלי בסר, מה זה משנה? מה קורה איתכם? מה קורה איתכם? מה זה המוזיקה הזאת? באיזה סרט אתם חיים? היא גם באה להתנצל, אולי תעשו מוזיקה רגישה? הם צריכים... לא, אבל זה הסרט שהם באים... הם צריכים לקבל ייעוץ מדני סידס, הוא עושה עריכה מוזיקלית, חבל על הזמן, תקשיב, באמת. מה, זה עכשיו קומבינות? מה הוא נתן לך? מה זה היה? כן, הוא נתן לי, כן, הוא נתן, כן, ממש הוא נתן לי, מה הוא נתן לי? מה הוא נתן לי? פלייליסט, מה הוא נתן לי? אני רציתי להגיד לך שאנחנו נכנסים לשלב הבא. כן. במלחמה. ו? הניצחון המוקלט. בניצחון המוקלט, שכולנו, תכף נדבר על זה, אנו אמורים, אנוסים לצפות בטלוויזיה ביום שני בערב, נראה לי. כן. יש טקס מסועות שהאישה הזאת היא מארגנת, הוא מצולם בשושו, הוא מוקלט ללא קהל, והיה שם גם ניסיון הפיכה,
והוצאת אחד מהמנהיגים החשובים בישראל מהטקס. ואנחנו ניתן להכל. אתה כבר חושב על הנאום שלך. כן, כן. כן, כבר מתחיל לכתוב אותו. כן. הבוקר כתבתי את הפסקה הראשונה. אבל אני לא אחשוף אותה כאן כרגע. אוקיי, טוב. איזה מתוק, איזה מתוק. אז תקשיב, אז ככה, אני אגיד לך מה קרה. יש לי קונקשנים, אוקיי? ואני השגתי את הנאום של אוחנה, שהוא כל כך מסתיר אותו. פרסום ראשון. פרסום ראשון, חברים, פרסום ראשון של הנאום. בבקשה. אוקיי, אז ככה. בנימין היקר. כבר יפה. אני רוצה לספר לך על התחושות החמות שלי כלפיך. כל פעם שאני רואה אותך בטלוויזיה, או שומע אותך מדבר, ליבי מתרוצץ, והרגשה של התלהבות ממלאה את כל תאי הקיום שלי. הדרך שבה אתה מנהיג את המדינה שלנו, עם כל כך הרבה עוצמה וביטחון, תוך כדי שימור החזון הייחודי שלך. זו הוכחה מדהימה לחושניות ולכוח הנפש שלך. אתה לא רק ראש ממשלה, אלא גם גבר חתיך, מושך. החוכמה והאופי שלך מוסיפים לך עוד נגיעה של סקסי. אני מתרגש לראות אותך ממשיך להצליח ולהתקדם, ואני נרגש לראות כמה אתה מקריב בשביל לחזק את המדינה שלנו. עם כל מאבק שאני רואה אותך, אני יותר מתחבר. אני מתקשה להתמקד במשהו אחד כשאתה בחדר. אני מקווה שיהיו לי עוד הרבה הזדמנויות להיות איתך באותו החדר. יפה כל. בכל האהבה והתשוקה שלך, אמיר אוחנה. וואו. מאוד מאוד יפה. איזה מדהים. נכון? כן. איזה מדהים. אז מעיין ואני נסענו באוטו למשרד, וביקשנו מצ'אט GPT לכתוב את הנאום המרגש של אמיר אוחנה לביבי נתניהו. וזה, כל הכבוד לך, צ'אט GPT, כל הכבוד, זה נאום מקסים, ואני בטוחה שהוא יהיה הרבה יותר טוב מהנאום של אוחנה. ואיך הוא כאילו עומד שם? מבויש, אני לא אגלה. תגיד לי, אתה יודע שיש לך חטופים, אתה יודע שיש עקורים, אתה יודע שהמדינה בקריסה, שאנשים אין להם עבודה, שאנחנו בוכים כל יום, שהלב שלנו קרוע, ואתה עומד שם עם פרצוף מבויש של הנאום שלך, שאתה לא מגלה אותה? מטומטם! בא לי לקלל. אני קיללתי הרגע. נכון. אורי, אל תסתכל עליי משם, אם אתה לא פה בחדר, אני לא מעוניינת בתגובות שלך. אתה ממש... יכול להיות אבל שבגלל זה מירי לא רצתה שהוא ידבר. כי מירי, את יודעת מה היא עשתה? כי זה תחרות, בוא נעשה צ'אט GPT של הנאום של מירי לביבי, בוא נראה מה יוצא. אני מציע שכולם ישלחו לנו נאומי צ'אט GPT של נתניהו, ואנחנו נקריא בשבוע הבא את הנאום, שאני גם מבטיח לך שהוא יהיה 5,000 פעם יותר טוב מהנאום האמיתי של נתניהו. באיזה תאריך? יש מדליקי משואות. מאוד מאוד מרגשים. למשל, מירי במקרה בחרה מישהי מהצפון, שבמקרה יש לה ילד שקוראים לו בנימין נתניהו, צמרמורות, גוספאמפס. וכאילו, מי את אישה שקראה לבן שלה על שם המנהיג הכושל ביותר של מדינת ישראל. כאילו הילד הזה הולך לשאת עם אות קלון לנצח, כאילו על מה? הוא רק נולד. אז נא למסור בקוד נוחה, גבעת חלפון אינה עונה. ובכן, מה אתה עושה בטלפון? יואו, יש דיווח חם. דיווח חם, סליחה, אנחנו חורגים כרגע מהליינאפ, שנייה, יש פה משהו שחייבים להתעכב עליו. דיווח של ערב טוב בלעדי, ערב טוב עם גיא פינס, אחרי הקרע והפרידה הרועשת מהתוכנית המשותפת, אופירה אסייג ואייל ברקוביץ' נפגשו היום במפתיע בבית קפה. עדי ראייה דיווחו שאייל ניגש אל אופירה וחיבק אותה. אני לא מדבר איתך על רפיח. ממי, עזוב אותך, יש תקווה, להכל יש תקווה. די. אנשים חייבים לראות את הפרק שלנו ביוטיוב, לראות כמה את כאילו בתוך אני מה זה מתרגשת, אני מה זה שמחה. אולי נזמין אותם לפה.
כי די, בוא נדבר על זה, אופירה ולוינסון, סבבה, זה נחמד, אבל זה לא אופירה וברקו. וואו, אני מתעסקת עם לוינסון עכשיו. ממי, לוינסון, גם הוא מרגיש שזה לא, גם הוא אומר, יאללה, עזבו, תנו לי תוכנית אחרת, בואו נסיים את האירוע. וגם ברקו, אין לו, כאילו, הוא לא ב-13, לא זורם לו, הוא לא מצא את עצמו. זה לא אותו דבר, יאללה, תחזרו, נו. תחזרו, אנחנו צריכים אתכם, העם צריך אתכם. את רואה את ברקו בדרמסלה? מה? עושה לחפש את עצמו. זה עושה לחפש את עצמו, ממש. עולה לדרמקות. ממי, ברקו מחפש את עצמו מקסימום, אתה יודע, באיביזה, בכיף שלו, בפנן, באיזה מלון סיקס סנסס או משהו כזה, הוא מחפש את עצמו. אבל שנייה, אנחנו יכולים לחזור לפרק? כן, כי תקשיבי, היה השבוע, המשיח של הרפיח. כן. את לא מאמינה. מה קרה, הוא הגיע? הוא הגיע. יאללה. רפיח בידינו. מעבר רפיח בידינו. שנייה, רגע, בן אדם. תשמיע שוב. רפיח בידינו. מעבר רפיח בידינו. כרגע ברגעים אלה ממש, מתוך באמת, הרוחות של כל מי שכבש את הר הבית, מה זה הר הבית? מתרעמים על הגנבת, כאילו, מה? זה רש, זה הפלישה לנורמנדי, לא היו צהלולים כאלה. חברים, מעבר רפיח. זה כיבוש... בסדר, בסדר, כאילו גם... חברים, אני רוצה לספר לכם משהו. אנחנו לא באמת נכנסנו לרפיח. כן. It's a show. כן, it's a show. אנחנו נכנס, זה כמו שכאילו תיכנסי לאג'מי ותגידי, כבשנו את תל אביב. נכנסו לפרברון, אף אחד לא נלחם. אני חושב שהיו לחמאס איזה 15 הרוגים, לא יותר. אבל הבייס, כרי זה התמרון בשביל הבייס. אין מה לעשות, ביבי עושה את מה שצריך בשביל האנשים שלו, אוקיי? משהו שאגב, מנהיגים אחרים פה לא עושים בשבילנו, אוקיי? אולי כאילו תתעוררו על החיים שלכם, תעשו משהו בשביל המצביעים שלכם, שאנחנו כרגע... לא, הוא פשוט לא מוזמן, הוא לא יכול להשפיע, הוא לא מוזמן. אנחנו מדברים על גנצוש? ודאי. בהמשך השיחה גנץ מטיח בנתניהו, אם קבינט המלחמה זה דבר מיותר, אז בואו נגיד את זה. נתניהו עונה, אתה טועה. אני חושב שהדיונים דווקא חשובים. גנץ לא נותר חייב ומקשה. כן, אז איפה הדיון על הסוגר הדרומי, על היעדים האסטרטגיים של המלחמה? אתה לא מקיים אף דיון. אז הוא לא מקיים אף דיון. הוא קיים דיון אחד. אני לא יודעת, אני נורא חצויה. הוא לא הזמין את בני גנץ. אבל הוא לא הזמין את בני גנץ, כי בני היה בפיזיותרפיה בדיוק, אוקיי? הוא מנסה לשקם את הרגל, ואתה לא נותן לו, ואתה מפריע לו. שלא היה שם. עכשיו, לא, אני באמת בדילמה בדבר הזה, מה אני אגיד לך? כי אני כאילו מצד אחד אומרת, אימאלה, איזה פחד זה יהיה, אם גנץ ואייזנקוט גם לא יהיו שם בקבינט, באמת אני אומרת לך, I'm terrified. אבל הוא לא הזמין אותם. בסדר, אבל אני אומרת, גם המעט שהם, אני לא יודעת מה להגיד לך, אני לא מבינה בזה מספיק, אבל אני אומרת שאני מפחדת מזה שהם גם לא יהיו שם בכלל, ואנחנו נהיה רק בידיים של הלוניץ האלה. לצערי, בכל הסקרים, את המיינסטרים, מה שאמרת עכשיו, הוא הדעה הרווחת. אל תתנסה עליי. מה זה קשור להתנסות? אתה קצת מתנסה עליי. לא, אני אומר שלצערי... אתה קצת מתנסה עליי. תעצור, אוקיי? להזכיר לך שאתה... יודעת שככה זה התחיל עם אופירה וברקו. להזכיר לך שאתה... ככה זה התחיל עם אופירה וברקו בדיוק. הוא אמר משהו רגיל והיא אמרה לו, אל תתנסה עליי. אל תתנסה עליי. להזכיר לך שאתה שייך למחנה שמפסיד, אוקיי? אל תתנסה עליי. אני, אם היו מקשיבים לי, המחנה הזה היה מנצח, אבל לא מקשיבים לי, לא. נותנים לאלה, יאללה, עזוב, אל תדליק אותי עכשיו, אל תדליק אותי. כבר הדלקתי אותך מזמן, מה את אומרת לי, אל תדליק אותי עכשיו. לא מקשיבים לי וממשיכים להפסיד, יאללה. אז הגיע... מי עושים מה שאני אומרת. אז הגיע ג'ו וסגר את העסק. I made it clear that if they go into Rafah, they haven't gone into Rafah yet. If they go into Rafah, I'm not supplying the weapons that have been used historically to deal with Rafah. We're not going to supply the weapons and the artillery shells used that have been used. Artillery shells as well. Yeah, artillery shells. ג'ו נשבר הזין ממלחמת... נכון, את צודקת. קצת כבוד, have a little respect, הוא מאחוריך, הוא שומע, הוא מחייך. נכון, הוא מאחוריך. למי שלא רואה, למי שלא צופה בנו, יש פה תמונה של ביידן מאחורי. פרו-ישראלי ב-50 שנה האחרונות. הוא בהחלט נשיא פרו-ישראלי, שמה לעשות, הבייס שלו קצת התחרפן, אבל בסדר. לא הבייס שלו התחרפן, מלחמת הבייס שמתרחשת בישראל. אין ספק. שהיא מלחמת הבייס, כל הפסאדה הזאת של רפיח, החמאס,
כולם יודעים, החמאס יודע, זה לא באמת יביא את הניצחון המוחלט, וזה לא יביא את הניצחון המוחלט. לא, זה לא יביא את הניצחון המוחלט, כי אין ניצחון מוחלט. אין ניצחון, אין דבר כזה. אז אחרי שנתן לנו 6-7 חודשים לעשות מה שאנחנו רוצים, הגיע בעל הבית ואמר, תקשיבו, אני לא כהניסט. הוא עשה את מה שבן גביר ביקש, בן גביר ביקש שבעל הבית ישתגע. אז הנה, בעל הבית ישתגע, בן גביר, קיבלת מה שאתה רוצה. עכשיו לפני שנכנסנו לשידור. בן גביר צייץ לו, ביידן, אימוג'י לב, חמאס. תגיד לי, בן גביר, תגיד לי, יש לי שאלה. בעיקרון, אתה בן 6? מה יש לך, יא ילד נזלת? מה אתה רוצה מהחיים שלנו כבר? מיכאל שיקלי צייץ פאק חמאס? לא, הם כמו חבורת ילדים. מה זה כמו? שבאמת, שכאילו הם רק, הם כאילו עם ההורמונים גם של ילדים בני 13 מטומטמים, עלובים, מנוזלים, דוחים, מזיעים, לא מתקלחים, עם שפם דרדלה. מה יש לכם? אז שנייה, פוס, אני... שיקלי, גם כן, פאק חמאס, זין למצלמות. מה אתם? מה זה החוסר סטייל הזה? אין לי כוח עליכם כבר. אבל תהיי, לא להתלהם. עוד פעם אתה מתנסה עליי. לא, שנייה. עוד פעם אתה מתנסה עליי. לא, את לא מקשיבה לי. יש פתרון. התנסית. יש פתרון. אתה מתנסה. ביידן הגיע ואמר שהוא לא ייתן לנו את הפצצות. ולא צריך להתלהם, יש פתרון. ארצות הברית מאיימת שהיא לא תיתן לנו טילים מדויקים. וואלה, יש לי חדשות לארצות הברית. יש לנו טילים לא מדויקים, ויש לנו את הזכות להתגונן. אז אולי במקום להשתמש בטיל מדויק ולהוריד חדר ספציפי, או בניין ספציפי, אני אשתמש בטילים הלא מדויקים שלי. ואני פשוט אמוטט 10 בניינים. 10 בניינים! את הבנת? שפרה חסון is in the house. שפרה חסון, מיקי קאב, כמובן, כן. דיבה בסוף, מיקי קאב. לא. תשמעי, מה הלחץ? ניכנס, יש לנו פצצות, אני במקרה מכיר קצת פצצות מתוחכמות ולא מתוחכמות, והיא צודקת. כן. אז הוא לא ייתן לנו פצצות, אז אנחנו ניכנס, ותפסיקו כבר עם זה, תקשיבי, לא סופרים את ביידן, ביידן הוא האויב החדש, הוא אמן הרשע. כן. ברגע שהשופרות נכנסות להתלפף עליו, אז את מגיעה למקומות כאילו שלא... את יודעת מי זה אריאל קלנר? כן, דיברנו עליו, קלנר, זה שאמר שהפיגוע בגבול מצרים, אני אזכיר את זה כל פעם שנסכיר את השם שלו. תזכירי דווקא, זה קרה בגלל שחייל וחיילת היו באותה עמדה. כן, זה קלנר, זה אריאל קלנר, הבן אדם עם הכריזמה של צנון. בבקשה. בואו צריך להגיד את הדברים האלה בצורה הכי ברורה. האמריקאים משחקים, הממשל האמריקאי הנוכחי משחק מאוד מלוכלך. מצד אחד, הם בעד ישראל, והוא אומר, אני ציוני, מצד השני קושר לנו את הידיים. מצד אחד בא ומחבק את אביגיל, מצד שני את החוטפים של אביגיל. את הבנת? סליחה, קלנר, זה הרבה יותר טוב מלחבק רק את החוטפים של אביגיל, מה ביבי עשה ב-15 שנים האחרונות. חיבק רק את החוטפים, ואת אביגיל הוא עדיין לא פגש. מעבר לזה שביידן נתן לישראל 14 מיליארד דולר. אנשים לא ממש מבינים, זה עבר מתחת לרדאר, זה כמות באמת, זה ישראל אחרת עם הסיוע האמריקאי. מעבר לזה שהוא כבר 6-7 חודשים, נותן לנו גב משוגע, והוא לא כהניסט, כן? הוא לא צריך לעשות מה שבן גביר רוצה. אבל אהבתי את זה שהוא אומר שלא ייתנו לנו נשק התקפי, אבל כאילו להגן על עצמנו, כן. זה לנו להגן על עצמנו. כן. אבל אני רוצה לספר אני בכלל חושבת שקצת יש פה wag the dog, כאילו, קצת, בכלל, הכל מרגיש לי wag the dog, הכל מרגיש לי כאילו זה... הכל הופעה. הכל הופעה, אבל הכל הופעה. אבל גם ביידן, מה שהוא אומר, זה הופעה. הכל הופעה. אני פשוט, אני לא אומרת שהוא עושה הופעה יחד עם ביבי או משהו, ממש לא. אני אומרת שהכל הופעה. אנחנו יושבים ושומעים את מה שכולם אומרים, ואנחנו לא, אין לנו שמץ של מושג מה קורה מאחורי הקלעים. אני רוצה להגיד משהו אחר. אריאל קלנר, הוא חבר כנסת, את יודעת למה? כי הוא קיבל 3,172 קולות במחוז חיפה, שמשוריין בליכוד, שאחרי זה הוא נכנס בנורווגי. כולל אשתו. כולל, לא בטוח. היא גם הצביעה. לא בטוח.
אלה האנשים שיושבים באולפני טלוויזיה ומסבירים לנשיא ארצות הברית שהוא, אני לא יכול, את מבינה מי מנהל את המדינה הזאת? העובדה שהם לא מבינים שבאמת לא משנה לפני, אחרי זה, אבל גם האופן שבו הם מדברים, באמת, בן גביר, באמת, הילד פוחז, כאילו, אתה תעשה, ביידן, לב, חמאס? רגע, לא סיימנו. לא מבחינת הגדרה, מבחינת מעשים, הידידה הכי טובה של ארצות הברית במזרח התיכון היא חמאס. צריך להגיד את זה. אין מדינה ששומרת על חמאס יותר מארצות הברית. אז יותם, צריך להגיד את זה. המדינה הכי טובה של חמאס זה קטר, בשילוב עם ביבס וקטר ביחד. הם אלה שהעלו את חמאס ככה במלוא תפארתו. איזה יופי, באמת. הרמדגני הזה, זמרי, שיושב לו... הוא רמדגני? כן, הוא רמדגני שיורד על תל אביבים, בעודו מגיע לתל אביב, יושב בבתי קפה תל אביבים ומלהג על תל אביבים. אתה מבין כמה זה... אמרת שהוא רמדגני, אמרת הכל כפרה. באמת. אפשר להתעסק עם רמת גנים. אפשר להתעסק עם רמת גנים. לא טבעונים. חן למתחנפן. את יודעת, כל הזמן אומרים כאילו שביבי עושה פוליטיקה. גם ביידן צריך לעשות פוליטיקה. מה, כאילו, ביבי עושה פוליטיקה כל היום וביידן לא יעשה? רק לביבס מותר? כן, מה קורה פה? גם לביידן מותר. עכשיו, גם לביידן יש בעיות מבית, כי הווק, בתוכנית קולומביה, דיברנו שבוע שעבר, זה מאבד, זה מאבד שליטה. זה all over the place. זה יוצא למקומות מאוד... כן. We're asking people why they are protesting here today. Because I want to see empire fall. What empire? From the U.S. to Israel. The empire that's propped up by capitalism. And free Palestine, free Congo, free Sudan, free Haiti, free Hawaii, free Puerto Rico, liberation for all. Free Hawaii. Free Charles Manson. free Jeffrey Dahmer. Free them all. Free Jeffrey Epstein. Free. Capitalism. Free Hawaii. את יודעת מה? פרי הוואי. זה טוב להם. מה עכשיו תבואי להוואי, יושבים עם דרכון אמריקאי. חיים שלי, תשחררי את ההוואי, אל תיגעי להם בהוואי, להוואיים, די. מסכנים, רוצים לגלוש. עכשיו באים להוואי, אומרים להוואי, כאילו, אתם צריכים להיות פרי. אבל אנחנו פרי. כן, ופורטו ריקו, בקבבה, על הקריבים. מה אתם רוצים מאיתנו? ומה הקשר? לא, אבל בשביל זה, יש לנו גם את, אתה יודע, אנחנו קיבלנו עכשיו חיזוק ממקום מדהים. מדהים. האחת והיחידה. Free everybody. What? No, free speech. Everybody. So, talk. Thank you. קים קרדשיאן. איתנו? The queen, the one and only. איזה פוסטמה אחת. איזה פוסטמה. ממי, ביונסה בינתיים סותמת הפה, לא אומרת מילה, יאללה, שתלך לגנוב לדולי פרטון שירים גם כן, ועוד לעשות להם ביצועים מאפנים. תיגעי בג'ולין, אני אראה לך מה זה. עוד אחת. טוב, אז עכשיו קווין... עזוב אותך, קים קרדשיאן, ביי. עמדה שם איזה מרבונה אחת, מפלסטינאית, לא יודעת מה, היא עומדת שם צועקת, free Palestine, יש להם גם קצב, אתה יודע. לא, אני לא יודע. free Palestine, free Palestine, free Palestine, free Palestine, הם כאילו מפגרים. תוציא את הסרט הזה בלי להגיד שהיא משלנו, וזה יצא ויראלי בצד שלהם, זה יהיה ענק. היא כאילו, היא עומדת שם צועקת, וקים יושבת שם. כן, ומה עושה? מסיאסטה, יש לה... עם הנוק שלה, יושבת שם. מה היא אומרת? נו, לא שמעתי. Free everybody. את יודעת למה? Free speech. את יודעת למה? Free everybody. Free speech. איזה חיים, מתקים, בוא לי, לא יודעת מה לעשות לה. את יודעת למה זה? כי קים קרדשיאן, היא האופיר האסייג של ארצות הברית. ממי, קים קרדשיאן, היא עברה את הגרוע ביותר, היא הייתה נשואה לקניה ווסט. אבל עכשיו הם לא יצביעו לקניה. היא לא רוצה שיצביעו לקניה, היא רוצה שקניה יעלה מהעולם, זה מה שהיא רוצה, מסכנה, היא לא יודעת מה לעשות בימים שנורט אצלו. היא נורט אצלו והיא משתגעת, היא מתחרפנת, היא אומרת מה אני אעשה. הפופ קלצ'ר שלה, היא צד לפניי. אוי, די, תנוח, אתה לא יודע מי זאת נורט. עכשיו הבנתי, אז עזוב אותך, נו, היא באמת, היא יודעת שברגע
חברים, אבל הכל בסדר, כי אנחנו, עם כל מה שקורה בעולם, אנחנו מסודרים, יש לנו מערך הסברה באמת מהטובים בעולם, זה כמו 5,000 מערכי הסברה אמריקאים שיש לנו. ברור, אתה יודע למה. מדינת ישראל הכריזה כישלון מוחלט במלחמת ההסברה. אבל אני חייב להבין, אתה מגיב על דברים רשמיים שקורים, אתה מגיב על אירועים. אף גורם רשמי לא מתדרך את דובר ממשלת ישראל, אז מאיפה אתה יודע מה להגיד? אנחנו ניזונו מהודעות לתקשורת של דובר צה"ל, של ראש הממשלה, של משרד החוץ, של שר הביטחון, של הנשיא. גבעת חלפון אומרים לך. אתה, דובר ממשלת ישראל, ניזון מהודעות של דובר צה"ל שאני רואה בטוויטר? קודם כל, כן. את מבינה מה קרה פה בחצי שנה האחרונה? אני מבינה שיש עלינו השגחה. השגחה, בגלל שהממשלה מפקירה אותנו, יש אנשים, ברוך השם, מוכשרים, שלוקחים אחריות על האירוע ועושים את מה שהם יכולים, כדי שהדבר הזה שבנו פה 76 שנים לא יקרוס. אבל את מבינה מה הוא אומר? כאילו, אין אסטרטגיה, אין תוכנית, הוא יושב, הוא רואה בטוויטר מה עובר דובר צה"ל, הוא רואה בטוויטר מה זה, הוא מגבש, as we go. כמו שמיד אחרי ה7 באוקטובר, המדינה לא תפקדה, ומישהו בא ולקח את זה ועשה את זה, והביא אוכל לזה, והעביר אנשים מהעוטף, וחילץ אנשים, ובזמן שאנחנו קורסים מול העולם, היא מפטרת אותו. כי הוא הלך לפאקינג הפגנה. למה את לא בקרא של אילון לוי דרך אגב? אני חושב שאת פחות בעניין של אשכנזים. לא, איזה שטויות. לדעתי. לא נראה לי. מה, אלון, הוא לא בא לך, הוא רך לך? תקשיב, אתה יש לך דעה קדומה על אשכנזים, תפסיק כבר, כל הזמן, גם אז. אתה כל פעם כאילו מכניס, וזה לא נכון, זה לא נכון. מותר לי, כי אני חצי-חצי. אם אתה חצי-חצי, אתה יכול לדבר. אבל סליחה, זה לא עניין של קראש, אני פשוט חושבת שאנחנו נהיה ידידים מדהימים, אני ואילון. אני פשוט חושבת שזה ידידות מופלאה. זה ידידות מופלאה. אני רואה אותו כידיד, אני רואה אותו. מה זה ידיד? אני חושבת שאני והוא יכולים לנסוע לשבוע ביוון, ויהיה לנו מה זה כיף ביחד. נכון. כאילו בקטע כזה. פלטון. אחי הפלטון. כן. שיחות, שיחות. פלטון, ברור. תקים מדינת ישראל! כל הכבוד לצה"ל! ועכשיו בשורה. 80,000 מתושבי הצפון. כן. שלא גרים בצפון. הם כאילו גרים ולא גרים. אין צפון, כפה, זה כבר לא אצלנו. כן. והם רוצים לחזור... לא ליום העצמאות, סבבה להם יום העצמאות, הם כבר לא יהיו בצפון, אבל הם רוצים לפתוח את שנת הלימודים. ב1 לספטמבר. כן, לא יקרה. ואז השר בני גנץ מעלה את הנושא ואומר שאנחנו צריכים להגיע לתוכנית שתתכלל את התוכנית שלנו. בוא נעשה תוכנית. לגבי כל הזירות עד 1 בספטמבר. התשובה של ראש הממשלה היא מי אמר שה1 בספטמבר זה תאריך יעד, למה כל הזמן מדברים על התאריך הזה? מה הלחץ? הם יחזרו כמה חודשים אחרי. מי אמר? למה כל הזמן... הכל במהירות, הכל בטנטרום. למה כל הזמן מדברים על התאריך הזה? מה יש בתאריך הזה? ב1 בספטמבר, מה יש בו שאנשים כל כך לחוצים עליו? אתה יודע למה זה אבל, אתה יודע למה. למה? כי יאיר ואבנר גדלו בחינוך ביתי. הם לא הלכו ב1 לספטמבר לבית הספר, ובזה הוא דוגל בעצם, בנימין, בזה שאנשים יגדלו את הילדים שלהם בבית. אבל אין להם בית. אז מה? אז בחוץ, אז ברחובות, מה קרה? קצת התחשלו, קצת כאילו מה? אז מה, בני נוער נושרים לא היו באותה מסגרת במשך שנה, עברו ממסגרת למסגרת, אז מה? מה זה השטויות האלה? אבל השאלה מה נעשה איתם? מה אנשים יעשו? אנשים כאילו... מה הם יעשו? הם יכולים לנסוע למשל לטור עם וטורי בספינות שלו. למשל, לקרוז. בקרוז של וטורי. הם יכולים לנסוע למשל עם דודי אמסלם לטברנות ביוון. אפשר לנסוע עם מירי רגב למעלה. הם יכולים לעשות coast to coast עם שיקלי בארצות הברית, עם רוטמן, עם מי שהם רוצים. הם יכולים... את יודעת שבועז ביסמוט היה ברומא השבוע? הם יכולים ללכת עם ביסמוט לרומא. יש מלא דברים לעשות. יש פה קצת כפיות טובה של אנשים. בסך הכל בסדר, נוסעים לחול. מי אמר? למה אתם לחוצים על התאריך הזה? על 1 בספטמבר? גם דרך אגב, הכרטיסים הרבה יותר זולים אחרי 1 בספטמבר, אז כאילו זה רק הגיוני שתטוסו לחול אחרי 1 בספטמבר. וגם בחגים, מה אתה צריך להיות פה בחגים? מה אתה צריך את הכאב ראש הזה? גם ככה אין לכם בית לחגוג בו את החגים, נכון? אז מה אתם צריכים? עזבו, סעו לחול, תהנו. אתה יודע, כאילו, אומרים שכאילו התושבים פונו, את יודעת שהם בכלל לא פונו? הם לא פונו, מה פתאום? זה שקר. זה שקר, הם עדיין נמצאת, באמת, הנה, תשמע. בסדר, עוד לא אמרנו שסוגרים את מירון. אי אפשר כבר ככה, דבר ראשון, את זה סוגרים כבר. עוד לא סגרו שום דבר, רק את זה סגרו. כלום לא סגרו. ברור.
אגב, בנתיבות ראינו שהילולת ראינו גם שהילולת אז באמת, אותו אחד שהביא לנו תלאית למירה פה. נכון. עכשיו הביא לנו תלאית, לא סגרו פה כלום. לא סגרו פה כלום, סליחה, מה כולם זה מה, זה עלילת שווא. אתה יודע, גם היה לו איזה עניין, הוא התראיין לפני שבועיים, הוא סיפר, הוא אמר בעצם שהוא לא מבין איפה כולם היו עד שעות הצהריים ב7 באוקטובר. אתה שמעת את זה? לא. הוא אמר, הוא לא מבין איפה כולם היו. עכשיו אני אומרת דבר אחר. גולדי, נשמה, אף אחד לא רצה להפריע לך בקיגל של שבת בצהריים. הם לא רצו להפריע לך שם. אתה שכבת ככה פרקדן על המיטה בכיף שלך עם הפירורים של הקיגל על הזקן. והם פחדו, הם עד צאת שבת לא רצו להטריד אותך באירוע הזה שקרה לנו פה בעם ישראל. איך לא עשו שום דבר? אני חושב... והייתה לו עוד הצעה גאונית, דרך אגב. להאריך את הכהונה של הממשלה, אתה יודע. אחרת איך ננצח בעזה? חיילים, גולדקנופ. בולה! איפה את? בולה? איפה את? אז כמאמר המשורר בולה, איפה את? כן. אני אומר, בוז'י. איפה אתה? הוא כרגיל, עם עיניים על הכדור. מתעסק. מפוקס במשימות הלאומיות החשובות ביותר. העיקר הוא נר לרגלו. יש לישראל עוצמות רוחניות. ועוצמות תרבותיות אדירות. יש לנו זמרות וזמרים נפלאים. וקולה של עדן יהדהד מקצה העולם ועד קצהו. תודה לך, אבא. ואני בטוח ביכולות שלה, ואני שמח שהיא תרים את דגל ישראל בגאווה, כי כך צריך לעשות בכל מקום בעולם. איזה נשיא. עכשיו, אני רוצה להגיד קודם כל דבר אחד. כן. בקול, הוא לא מבין. למה? הוא מבין. בוז'י? אני חושב שבוז'י כאילו בקול הוא לא, זה לא... זה לא פורטה. לא, אין לו פורטה. כן, אין פורטה נקודה. אין לו פורטה. האירוויזיון כפרת מוכנה? כן. כשאנחנו מקליטים היום, רק נגיד, אנחנו מקליטים ביום חמישי. נכון, היום בערב יש את תתחיל האנטישמיות כן. הבנתי שהיא כבר התחילה לספוג כזה כיף. את יודעת שראש השב"כ נסע למלמו? נסע למלמו. תקשיב, יש שם איבנט. הייתי במלמו. יש שם איבנט, אבל אני אגיד לך את האמת, אם אני עדן גולן ואומרים לי שראש השב"כ נוסע למלמו, אז אני מודאגת. רועד לי הכל קצת. אני לא יודעת, אני כאילו אומרת, כפרה, כאילו רונן בר, הכל טוב, אבל... תקשיבי, הדמוקרטיה הישראלית מתמוטטת, משפחות חטופים מקבלות מכות מבן גולדברג וסוויסה, למה לא שלחו איתה את בן גולדברג ואת סוויסה? נכון! למה לא שלחו אותה איתה? הם ידעו לעשות את העבודה, הקלגסים האלה, ידעו לעשות את העבודה. יבואו אליהם, כל האלה שם, הם יבואו לפרקו אותם. מספיק עם השב"כ והמוסד. נראה אותם מול המון זוהם אמיתי. מול המון זוהם אמיתי אנטישמי. נראה אותם שם, לא מול משפחות חטופים ואנשים שנרצחה להם כל המשפחה. בוא נראה אותם. בוא ניתן לו לפקד על תחנת משטרת מלמו דרום. מפקד התחנה. כן, נראה אותך סוויס שמה. Shining like a diamond. נראה אותך. Every day I'm losing my mind. Holding on in this mysterious ride. תראי, אני חייב להגיד לך, כאילו, אני מאוד מכבד את הנשיא. סתם, אני לא מכבד אותו. די, לא, תכבד את הנשיא. אני לא מכבד אותו. די, זה בוז'י. אפשר לסגור את הבסטה של מוסד הנשיאות, אל תכניסי אותי לשם עכשיו בכלל. בוא נתקשר לעידו מבית הנשיא. בוא נראה מה יש לו להגיד על זה. יש לי טלפון יותר טוב בשבילך, תקשיבי, זה מאוד ברור מה קורה פה. אוקיי. נעמה לזימי, שהיא באמת ידידת המערכת, נכון? היא חברת אמת. כן, והיא מעבר לזה שהיא מגינה ברחוב על... מעבר לזה שהיא משתמשת בחסינות שלה בכל הזדמנות אפשרית. משמעית, היא גם מקריאה שירים וסגרה פה הרבה פרקים. היא הדליה רביקוביץ' שלנו, אין ספק. חד משמעית. יונה וולק, לדעתי אפילו. לגמרי. וחשבתי ליום העצמאות, אם אנחנו כאילו לא מספיקים להגיע לאירוויזיון היום בערב, אנחנו סוגרים את ההקלטה, אולי פשוט נקבל שיר. ליום עצמאות מנעמה לזימי. בוא נראה אותך. בבקשה. הלו. נעמה. מה קורה? מה העניינים? אנחנו זה רן ומעיין. ואת מוקלטת. אני מתרגשת. מושלם. גם אני.
כי אני אסביר לך, אני לא יודע, אני אמרתי לך זה לפעמים ברחובות, אבל אנחנו כאילו, השירה שלך בכנסת נגעה לליבנו. חד משמעית, מה זה נגע? הרטית את ליבנו. תדעו שבנאום הבכורה שלי היו איזה 4 שירים. חייבים ללכת אחורה, תרשמו בבקשה, חייבים ללכת אחורה לנאום הבכורה. אנחנו חייבים את נאום הבכורה. רגע, שנייה, תסבירי לנו קודם כל את הקטע עם השירים לפני שאנחנו זה. שאני מאוד אוהבת להציג לפעמים מציאות דרך שירה. אז לא פעם אני מנסה, למשל הקראתי את בלפור 7 של אמיר לב מעל המליאה, או שירים שקשורים לעוני בסוגיות כלכליות, או בפמיניזם שקשור לשוויון מגדרי, ולא פעם שיר יותר טוב מהנאומים שלנו, זאת האמת. כמה הנשמה שלה יפה, כמה היא טהורה האישה הזאת, שככה היא רוצה להעביר את המסרים שלה, אני מתה עלייך, באמת. אז כפרה עלייך. נעמה כפרה, אנחנו רוצים, יש לנו מיליוני מאזינים. מיליוני. והחלטנו לא לעשות ספיישל יום העצמאות, כי לא מגיע למדינה הזאת, לממשלה הזאת, ספיישל כרגע. אבל את בהחלט ההיילייט של הפרק שלנו. כן, אז אנחנו רוצים שיר. יאללה, כבוד. כן. אז אני בחרתי בשיר אני מאמין של שאול צ'רניחובסקי. וואלה, יפה. שהייתה התלבטות לגביו אל מול התקווה. טוב שיש את התקווה, אבל טוב שיש לנו גם את שחקי שחקי. אז אני אכיר אותו? כן. כן, יאללה. יאללה. שחקי, שחקי על החלומות. זו אני החולם שח. שחקי כי באדם האמין, כי עודני מאמין בך. כי עוד נפשי דרור שואפת. לא מחרתיה לעגל פז. כי עוד האמין גם באדם, גם ברוחו, רוח על. רוחו ישליך כבלי הבל, ירוממנו במתי על. לא ברעב ימות עובד, דרור לנפש, פת לדל. שחקי כי גם ברעות האמין, האמין כי עוד אמצא לב. לב תקוותיי, גם תקוותיו, יחוש אשר יבין כאב. האמינה גם בעתיד, אף אם זה ירחק זה היום. אך בו יבוא, ישאו שלום, אז הוא ברכה לאום מלאום. ישוב יפרח, אז גם עמי, ובארץ יקום דור. ברזל כבליו יוסר ממנו עין בעין יראה אור. אני בטוחה שצוחקים עכשיו. לא, אני חייבת להגיד שלקחתי פה משפט אחד שחדר אליי, וזה האמין כי עוד אמצא לב. נעמה, תודה על המלחמה ועל האופטימיות. תשמעי, תודה לכם. זה באמת, אני באמת חושבת שעם כל הציניות שלנו ועם כל, את יודעת, כי אין מה לעשות, יש מקום גם לציניות וזה פורקן, אבל הנגיעה האנושית שלך היא ממש משהו שאנחנו צריכים. אז ממש תודה, וגם נזכיר שאנחנו בסוף מחנה של אנשים, אנחנו מאמינים באדם, נכון. ואנחנו ננצח. נכון. תודה נשמה, חג שמח, כמה שאפשר. תודה לכם. ביי. ושנדע עצמאות אמיתית. תודה. אמן, אמן, אמן. ביי. רוצה לשמוע משהו מדהים? מה? עשיתי לאבא שלי הלוויה אזרחית. כן, ראיתם? היינו. רצינו לעשות לו הלוויה שהיא נטולת טקסים שהוא לא האמין בהם. כן. וזה השיר שהוא ביקש שיקריאו לו על הקבר כשהטמנו את הארון. די. בביצוע של אריק לוי. נעמה. כן. הרגישה אותך. יש לנו פה רגע מאוד לא מייצג לפודקאסט שלנו. איך לא אמרת לה את זה? לא רציתי להביך אותה. וואו. כן. באמת מרגש. שחקי, שחקי. שחקי כי באדם אמין, כי עודני מאמין בה. אי אפשר לסיים ככה פרק. אפשר, לא, צריך להרים, אנחנו פה כדי להרים, המשימה שלנו הלאומית זה להרים את המורל. אז אני הבאתי לך פנינה. אתה יודעת מה הקבוצה שעכשיו הכי חשובה כרגע למה נראה לך, יש לי פרצוף של אחת שיודעת מה הקבוצה הכי חשובה? אז שאלה רטורית, רק כדי שתשאלי איזה. אוקיי, אז מה הקבוצה הכי חשובה? דורטמונד. כי דורטמונד, כפרה עליהם, עלו לגמר אירופה לאליפות אתמול, ויש להם סיכוי לנצח את הכלבים מריאל מדריד. וכשהם ניצחו, הם ניצחו את החצי גמר, ואתה יכול לשלח תמונות של חדרי הלבשה, של שחקנים שהם מחומקים ושרים וזה. אתה יודעת מה הם שרו? מה הם שרו? תן לנו. אין לתאר! אדל!
שחקני כדורגל. Don't forget me. עם זה נסיים. לא, אין לתאר. תגיד, רגע, זה התקווה שלנו שהאירופאים יקומו נגד האסלאם הרדיקלי עם אדל? אני חייבת להבין, כאילו, הם אמורים לנצח, הם אמורים לנצח אותם, אומייגאד, אנחנו כל כך בדרך לאבדון. אבל כפרה, הם לא ינצחו. הם לא ינצחו אותם, אבל בינתיים... תראה מה נהיה מהגברים בעולם, תראה מה נהיה. איזה קלאס. איזה קלאס! איזה קלאס, קרקס, נשמה, איזה קלאס. עם ישראל, 76 שנים. 76 שנה. טוב, אז רגע, שנייה לפני שאנחנו מסיימים, אני רק אגיד שבעזרת השם, כולנו צריכים להתפלל שאנחנו נהיה פה גם שנה הבאה, אנחנו נהיה פה גם שנה הבאה. זה לא גרנטית, זה לא בטוח, זה לא מובן מאליו. עם הנצח לא מפחד מדרך ארוכה, ואנחנו ננצח את מי שקם להחריבנו, גם מבית וגם מבחוץ. 76 שנה. וזה יקרה. תודה לרון טוביה, תודה לקסימוב, תודה לרותם, תודה לכל צוות ליד תקווה. אנחנו מקווים שעם ישראל תודה לאולפני שמע. עם ישראל ישרוד, כי עם ישראל חי, עם ישראל חי, עם ישראל חי.